לטובת ההדגמה הכנתי סיווג שקראתי לו מתכונים. הוא כולל הגדרה של מתכונים, שזה הוראות מפורטות להכנת מנות, מאכלים, כולל מרכיבים וכמויות, ואת ההגדרה הזו לקחתי באמצעות AI כמובן. והכנתי מסמך שכולל הוראות הכנה לבורקס מאתר של תנובה, שאין בו אזכור של המילה מתכון או מתכונים בכל צורה שהיא. כעת אני אעלה את המסמך למערכת, על מנת שנוכח לסיווג. כאשר מעלים את המסמך למערכת, קודם כל זה מייצר ייצוג וקטורי, כדי שניתן יהיה לשאול שאלות. הנה הוא סיים, ופה הוא עובד על הסיווג. הנה הוא סיים. הנה הוא סיים. באמת מצא את זה בקלסיפיקציה של מתכונים. אפשר גם לראות את ההסבר, כרגע במקום אחר, מדוע הוא חשב שזה שייך למתכונים. יש פה את ההסבר, כרגע הוא כתוב באנגלית. The document contains details instructions of preparing a specific food, בסוגריים בורקס. אתם רואים שהסיווג בוצע בלי צורך בלהגדיר את המילים הספציפיות הרלוונטיות.